שלום. שלום שלום, ערב טוב. ערב טוב. שלום חברים. היי מחמוד, אתה בחושך. כן, אני מאוד עייף היום. הלכתי לעשות את בחינת התיאוריה, ואז מהבוקר עד עכשיו הגעתי הבית. תיאוריה במה? בנהיגה? כן. מה זה לוקח יום שלם? כן, כי בבוקר אנחנו לומדים הרבה שעות, ואחרי כן הולכים לעשות את הבחינה. הבנתי. ושמש, ודרכים, ופתים. טוב, העיקר שאתה בבית. כן. נחכה כמה דקות שיצטרפו כולם, ואחרי זה נתחיל. היי מרצ'ין, היי דיינה. שלום, שלום. שלום, שלום, בוקר טוב. ערב טוב. צהריים טובים. חשבתי שאת ברעננה. לא, עכשיו אני בארצות הברית. כן? כן. למה זה? בגלל אנחנו היינו מפחדים. מפחדים, מקורונה בארץ, ואנחנו לא רוצים to get stuck. אבל בארצות הברית המצב יותר טוב? קצת. לא באמת, אבל בארצות הברית זה יותר קל בשבילנו. אוקיי. חשבתי שאי אפשר לברוח מהקורונה. סליחה, עוד פעם? חשבתי שאי אפשר לברוח מהקורונה. אני לא מבינים לברוח. I thought that there is no possible to run away from the corona. זה, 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 זה נכון. זה נכון. אבל בארצות הברית זה יותר קל בשבילנו להיות לבד, לא להיות עם הרבה אנשים. הבית שלנו יותר גדול. בארצות הברית, ואנחנו, זה שונה בשבילנו. הבנתי, בשבילנו. בשבילנו. תגידי, באיזה מדינה את נמצאת עכשיו? באיזה מדינה, מה? באיזה מדינה את נמצאת בארצות הברית? במרילנד, בקרוב לוושינגטון די סי. וגם המזג האוויר יותר טוב בקיץ בארצות הברית. ובדרך כלל אנחנו טוסים ככה, back and forth. טוסים, כן. הלוך ושוב. כן. הלוך ושוב. הלוך, כן. בשלושה חודשים אנחנו נטוס ככה בין ארצות הברית וישראל. כן. אז היה זמן שאנחנו יהיה בארצות הברית. רגע, שאתם טסים לארצות הברית, לא צריך בידוד? לא. לא צריך בידוד? לא צריך בידוד עכשיו. אבל שתבואו לארץ כן תצטרכו בידוד. כן, כן, אני יודעת, ולוק, בארצות הברית אין לנו חיסון שלושית. שלישית, ואני רוצה, ואני צריכים, אנחנו צריכים את זה, אבל אנחנו נקבל באוקטובר, כשאנחנו נחזור לארץ. זה החיים שעכשיו, אני חושבת. הבנתי.
Well, nobody said life is picnic. It's a picnic. It's a little picnic, but how do you say it could be? It could be. יהיה יותר טוב. באנגלית זה I never promised you a rose garden. כן, אבל אני לא רוצה ככה, את זה. טוב. אם לא הייתה קורונה, הייתם נשארים בארץ? לא. סליחה, עוד פעם. אם לא הייתה קורונה, if there is no corona, yeah, you would stay in Israel? לא. לא. No, כל הזמן, לפני שישה שנים. שש שנים, yeah. שאנחנו, שעשינו עלייה, כן. אנחנו עושים ככה, back and forth. הולך וחוזר? כן. כן, כל הזמן, בגלל יש לנו משפחה בארץ, ויש לנו משפחה בארצות הברית, ואנחנו רוצים להיות בשני מקומות. כן. זה לא מעייף אותך? כן. זה היה, it is tiring. כן. אבל באמת, אני מעדיפה להיות בארץ. אבל אני לא יכולה עכשיו. יש לי אמא זקנה מאוד בארצות הברית, גם במרילנד, ובת בשיקגו, ואחדים בנתניה, ו... כן. מה לעשות? טוב. עכשיו זה החיים שלנו. כן. זה טוב, אני לא... complaining, מתלוננת. מתלוננת, מתלוננת. כן. זה קצת עייפים, עייפה, כן. אבל לא רע, זה לא רע. כן. נו, לפי רע. הנוף שנראה שלך מאחורה, זה נראה שזה יפה מאוד. כן. לפי הנוף, according to the view behind you. כן. כן, יש הרבה עצים בוושינגטון, וזה העיר ירוק מאוד. ירוק. ירוק. כן. Yeah, מאוד. יש very lush, lush. צמחייה? צמחייה. Nature, yeah. But, כן, כן. דייב, מה שלומך? נחמדה. שלום, מה שלומך? היי דוד. אלף ודייט היום. אמרתי דייב, אבל הוא אמר דייביד. דוד. דייביד, דייב. כן. הכל טוב? דייב. פעם טוב, כן, הכל טוב. אוקיי, היי דוריס. היי. מה שלומך? הכל בסדר, תודה. מה שלומך? ברוך השם יום יום. Never better. היי מדו. That's how you say never better, יום יום, ברוך השם יום יום. Never better, מעולם לא היה טוב יותר. יש לנו גם אורחת, שירה. היי. היי אניה. שלום לכולם. שלום, שלום. טוב, אני רציתי כמה דברים לעבור היום. התחלנו, דיברתי בפעם שעברה על
הסברים של מילים מסוימות. היום אנחנו נעשה העשרה. מה זה העשרה? אנחנו מרחיבים את ההבנה לגבי מילים. ואנחנו... השראה זה inspiration? זה inspiration? לא, לא השראה. לא השראה, העשרה. מה זה העשרה? לשים... לעשות משהו עשיר, עשיר. לעשות אותו richer. להרחיב, להרחיב את ההבנה על כל מיני מילים. אוקיי? ואני אתן, אני אתחיל לתת כמה דוגמאות כל פעם. אני אתן כמה דוגמאות על כל מיני מילים, ואנחנו נתחיל היום עם מילה פשוטה, קוראים לה אבן, אבל האבן הזאת היא יכולה להופיע בכל מיני צורות. אני רושם אותם. תודה. אבן נגף, המילה היא אבן קודם כל, כן? אבן, אבן it's a stone, it's a rock, אבן. אז היא יכולה להופיע בתור אבן נגף. אבן בוחן, אבן שואבת, ואבן אחת שמאוד משתמשים בה, אבן שאין לה הופכין. אבן נגף, אבן בוחן, אבן שואבת, ואבן שאין לה הופכין. אז בואו נתחיל מהראשונה. הראשונה היא אבן נגף. מה זה אבן נגף? Stumbling block. מה? Stumbling block. לא הבנתי. Stumbling block. Stumbling. He said stumbling block. לא יודע. כן. Something that you fall אבן... over. Right. That's what he said. Okay. אבן נגף היא אבן שההולך נתקל בה בדרכו. ובהשאלה, אפשר גם להגיד, מכשול והפרעה בדרך על המטרה. זאת אומרת, זה יכול להיות משהו פיזי אמיתי, אבל יכול להיות גם משהו מטאפורי, שמשהו מפריע לך בדרך. להשיג משהו, אז אתה קורא לזה אבן נגף, כי זה מפריע. נותן פה כל מיני דוגמאות, הדלפות, הדלפות חוזרות ונשנות, היו אבן נגף בהתקדמות המסע ומתן, שיש negotiation בין אנשים, אבל מישהו תורח לספר לתקשורת לפני שסוגרים את המסע ומתן, אז זה הופך להיות אבן נגף. המילה הזאת היא גם קשורה לפועל ניגף, זאת אומרת הוקה, נחל תבוסה, דיפית, ואל המילה מגפה, פנדמיה. בסדר? אבן נגף. אבן נוספת, היא אבן בוחן. סליחה, זיף, לא הבנתי מה זה אבן נגף. זה מה שהוא
כמו מיילסטון, זה שלב חשוב? לא, זה כמו משהו שבדרך המטרה שלך, משהו ש... מה שמפריע לך להתקדם. כן. משהו שמפריע לך להתקדם. כמו אובסטקל? כמו שאת הולכת בדרך, הולכת ברגליים, ונתקלת באבן. אז האבן מפריע לך להתקדם, נכון? זה נקרא אבן נגף. עכשיו, זה יכול להיות, אמרתי, זה יכול להיות משהו פיזי, זה יכול להיות גם משהו מטאפורי. תודה. על כל מיני תחומים בחיים. בסדר? מה שאנחנו בעצם מתעסקים עכשיו זה מטבעות לשון, זה דברים שאפשר וניתן להשתמש בהם. אתה יכול להסביר את עצמך גם במילים אחרות. אתה יכול גם להסביר את עצמך, לא חייב להשתמש במילים האלה, אבל אם אתה רוצה לדעת את המשקל האמיתי של העברית, אז בבקשה, יש מילה שנקראת אבן, אבל יש לה, יש לה לפחות 4-5 פירושים. תודה רבה, אני אוהבת את זה מאוד, אבל אני רוצה להבין. לא, לא, מצוין. נכון, טוב שאת, כן? טוב שאת שואלת. דפנה, הבנת? לא. כלום? Well, I guess it's a stumbling stone or something, that obstacle, I don't know. That's, but it's hard. I didn't know where you were, so I couldn't follow it either. It's a little hard. אז אני אקרא את זה שוב מההתחלה, מהפרגרף ששלחתי לכם בצ'אט. אבן, אבן נגף היא אבן, סטון, רוק, שמי שהולך נתקל בה, stuck into it, in his way, בדרך שלו, בדרכו. I don't see where it is. Because I have the wrong thing, because I see אבן נגף היא אבל שההולך כן, the one that is walking, כן, נתקל בה בדרכו, כן, אוקיי, ובהשאלה, in a metaphor way, מכשול והפרעה בדרך אל המטרה, משהו שמפריע לך, משהו שעוצר אותך בדרך אל המטרה. מה זה מכשול? מכשול. אובסטקל. כן, תודה. בסדר? אנחנו בעצם מתעסקים עכשיו עם מטבעות לשון. זה נקרא מטבע לשון. אני עובר לאבן בוחן. אולי היא האבן שהיא הכי פחות משתמשים בה, אבל עדיין היא קיימת, אבן בוחן. אבן בוחן באמת זאת אבן שהיא משמשת לבדיקה. מה בודקים בה? בודקים איתם מתכות על ידי השפשוף שלהם. משפשפים את האבן על המתכת, ולפי היודעים סוג של מתכת או הטיב של המתכת. אבל זה שוב, זה רק בהשאלה, זה מטאפורה. כי זה היו עושים פעם. היום זה רק מידה מסוימת להערכה של משהו. אתה יכול להעריך מול מה אתה עושה, מול מה אתה עומד. לא מבינים. אוקיי. אני אקרא את זה. אבן בוחן היא אבן המשמשת לבדיקת טיבן של מתכות על ידי שפשוף. שפשופן בה. הרבה מילים שאני לא מכירה. מה את לא מכירה? טיב.
כיוון the quality of it. The quality. טיב, מהמילה טוב. Quality. Okay. של מתכות. Metal. Yes. By stroking it. By Shafshufan? Can. What is that? Protein? No. What do you say? It's like rubbing, I guess, or rubbing, yes, rubbing. Okay. Yes. Like polishing. Like rubbing. אבל זה כי בעבר הם יודעים אם המטבע או משהו. אם יש לה מתכת ערך, אם היא טובה. אם אפשר להשתמש בה. אבל זה היה פעם, זה היה בעבר. היום זה נשאר רק מטבע לשון. מה זאת אומרת מטבע לשון? שאתה יכול, אתה אומר, יש לי איזשהו מושג, האם אני יכול להעריך to value something, right? Can I value what I'm doing with another thing? למשל, ההתמודדות עם המשבר הנוכחי, handle with the crisis, the present crisis, will be the even bohan of the management. זאת אומרת, על ידי ההתמודדות עם המשבר, בעצם אנחנו בוחנים את ההנהלה. האם ההנהלה מסוגלת להתמודד עם המשבר? זה כמו טסט? מה פסט? טסט? טסט, כן, בדיוק, בדיוק. בדיוק. זה מהמילה בחינה. בוחן, בחינה. טסטינג. אוקיי. פירוש נוסף. פירוש נוסף הוא אבן שאין לה הופכין. זה משתמשים בזה המון. אבן שאין לה הופכין. מה זה אומר? אבן שלא הופכים אותה, זאת אומרת לא משתמשים בה. יש לי שולחן בבית, קטנצ'יק, בצד, עומד בפינה כאבן שאין לה הופכין. אף אחד לא משתמש בזה. אף אחד לא צריך את זה. כאבן שאין לה הופכין. Useless. חשבתי משהו אחר. מה חשבת? על אבן שאין לה הופכין שאנחנו משתמשים בה שאנחנו מדברים על מישהו שיש לו דעה שהוא לא משנה אותה, שאין לה הופכים, שהאנשים האחרים לא יכלו להשפיע עליה. דבר, a thing, המונח כאבן שאין לה הופכים, הוא דבר שנזנח, neglected, and nobody is interested in it, ואין איש מתעניין בו. Wasted. It's like wasted. סליחה, לא הבנתי. Wasted באנגלית. Wasted land. Wasted. Yeah. Or useless. Useless. This is the right word. Yes. Useless. נכון שכל המילים האלה יש, כל המילים האלה יש שורשים בתוך המקורות, בתוך התלמוד, בתוך המשנה, בתוך התורה, התנ"ך, לא חשוב. יש להם מקורות. לכן, כרגע לנו זה לא משנה. מה שחשוב הוא שהם משתמשים בעברית במילה אבן שאין לה הופכין. זאת אומרת, דבר שלא צריכים אותו.
יש לי מש, יש לי רהיט בבית, יש לי שולחן, יש לי לא חשוב כיסא. כן. הוא עומד שם, שנים, אני אף אחד לא משתמש בו, כאבן שאין לה הופכין. קח אותו. כאבן שאין לה הופכין. בסדר? אפשר להגיד, אני מרגישה כמו אבן שאין לא, לה... לא, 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 לא. אל תרגישי כאלה דברים. אוקיי, אבל אפשר להגיד? לא. לא אומרים את זה על אנשים. לא, לא, לא. אוקיי. זה סוג של very negative feelings. רק לדברים. רק לחפצים, כן, בעיקרון לחפצים. ומה אומרים עם אנשים, אז אם רוצים להגיד משהו כמו אני מרגיש useless. אז אני מרגיש שלא, אני יכול להרגיש למשל, שלא מנצלים אותי עד הסוף, שלא משתמשים בי עד הסוף, שאני לא יכול להעביר את כל מה שאני רוצה, כי אין מי שיקח את זה, אין מי ש... באמת, אז, אבל זה אני יכול להרגיש לעצמי, זו הרגשה שלי, אבל אני לא אגיד על עצמי שאני אבן כי אין לה הופכין. להפך, אני אהפוך את האבן כמה פעמים, עד שאני אמצא את השיטה ש... שאפשר יהיה לנצל אותי. הופכין זה מהפך? הפך, בדיוק, כן. אוקיי. היי קרינה. שלום, שלום. מה שלומך? הכל טוב, הכל טוב. הגעת עכשיו? מה? הגעת עכשיו? Did you arrive now? לפני 5 דקות. אז היית בהסברים על אבן נגף, אבן בוחן, אבן שואבת, ואבן שאין לה הופכין? Useless was the last one, I think. אוקיי. זה הדבר האחרון שהיית איתנו? כן. אוקיי, טוב. בסדר. כנראה שהגעת בדיוק בזמן לשיר. אז נעשה עכשיו הפסקה עם זה. אבל זיב, סליחה, לא אמרנו על אבן שואבת. שואבת, סליחה, שואבת. לא, לא, אוקיי, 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 נכון, נכון, נכון. אבן שואבת זה אבן ממגנטת. מה זה? יש לה תכונות של מגנט. מגנט. זה כמו שואב אבק. כאילו, כן. כן, כן, זה מאותה מילה. אבן שואבת היא מגנט, או אבן בעל תכונות מגנטיות. משתמשים בזה רק כמקור או מוקד למשיכה ומרכוז. זאת אומרת, מה זה מוקד? סנטר. סנטר, כן. משהו שמושך אליו, משהו שממגנט אליו, כן? אנחנו הולכים לאיזה שיעור, והמורה, המדריך שם, הוא ממש אבן שואבת. הרבה תלמידים באים אליו ללמוד. המורה הזה הוא אבן שואבת, כן? אבל זה דוגמה. זה יכול להיות על הרבה דברים, איך אפשר להגיד את זה על הרבה דברים, אבל... על משהו שהוא באמת מוקד של משיכה. היינו בכיכר הזאת שם בוונציה, פשוט אבן שואבת. 1,000 אנשים היו שם. דפנה, משהו? כלום? כן, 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 אני, yeah, I think I know what you mean. כן, אני מבינה. אני חשבתי, I don't know. I'm not sure. אוקיי. אני איתך, דפנה. טוב, אז עכשיו אנחנו נשים את כל האבנים בצד. עכשיו אנחנו נשים את כל... עכשיו אנחנו נשים את כל... על אבן? לאבנים? כן.
אני לא, לא זוכר שהיה שם אבנים, אבל חושב שיש, לא. אולי לפחות שיר על לבן שאין לו הופכים. אבן שאין לה הופכים. לה הופכים. אבן שאין לה הופכים. כן, יש שיר כזה. יש, יש. יש, יש. ידעתי, ידעתי. אני אשמיע לכם את זה אחר כך, אבל אני לא אבטר על זה קודם. בוא מרצ'ין, בוא תקרא. רגע אחד. קום ו... התהלך בארץ בתרמיל ובמקל במקל ודאי וודאי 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 תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. יופי. שירה, תרגמי לנו. Get up and and let's walk on the land with תרמיל is like a backpack. Yeah, but I'm trying to figure out why. Backpack. And I need stick. Stick. Okay, so get up and walk the land in a, with a backpack and a stick. But you'll surely meet on the way again the land of Israel. Exactly. Sarah? Yechabku otach. Otcha. Otcha. איך אני יודע שזה אותך? איך אני יודע שזה אותך ולא אותך? כתוב קום. לא כתוב קומי. קום. כן. כתוב קום. Get up for a man, for a male. If it's for a female, it will be... Kumi. What? Kumi. Kumi. כן. Okay. לפי זה אני יודע שזה אותך, אותך, אותך ולא אותך. I thought it has to rhyme. I thought you would do according to the rhyme. מה? I thought it was according to rhyming. לא. That אותך will rhyme. No. לא, לא. Okay. לא. It's in the middle. Okay, Sarah. אליה. אליה, כמו על... כמו אל. אל. כמו אל. ארס. ארס. ארס, אהבה. יופי, תרגמי לנו. They hug you, and then something, I don't know what it means. Her ways, her ways. דרכיה זה her ways. What? The ways of her. Her ways. Her ways will embrace you. Roads. Like roads. The roads, okay. But it's here it's more like a path. It's like the manner. It's like, yeah. Okay. Okay. Shal ha'aretz hatuba for the good land. Okay. She is calling. She you. Will call you. She will call you, Aleya, on her. For her. To her. For her. To her. Like. Mi osela nurash.
מי עושה לנו רעש? בסדר, מרשן. היה אני, אבל שתקתי איך המיקרופון. אוקיי. כן. ארס? I don't know what that means. What? ארס? ארס, קרידל? לרבה? לתינוקות. כן. לרבה. What does that mean? מיטה של תינוקות. Like to the cradle of love. Okay. Okay? טוב. מי לא קרא? דפנה? כן. I have to look. Zot, is it where Zot, Aken? Is that where we are? Yeah. Zot, כן. כן. Zot, Aken, אותה הארץ. זו אותה האדמה. נכון. ואותה פיסת. פיסת. פיסת הסלה. סלע, כן. סלע. הנצרבת. נצרבת. נצרפת בחמה. בחמה, בחמה. בחמה. כן. דייב, תתרגם לנו. זאת אכן, כן. מה? What I guess. Oh, okay. All right. So, מה אכן באנגלית? It is indeed. It is indeed. It is indeed her. It is indeed to her the land. It is indeed to her the land. It is indeed the same land. It is indeed the same land. Azul, the ground, right. The same ground. It is the same ground. Okay. And indeed, ma fiset bambli. Fiset hasela. Pisat. Pisat hasela. The same piece of rock. Indeed, the same piece and piece of what? Rock. What's pisat? Piece. Pisat. Piece. Piece. A piece. Chunk. Yeah. It's not a flip. So Sela is below Evan, eh? Sela is bigger. It's bigger than the Negev, yes. הנצרבת. הנצרבת. מה הנצרבת? Burnt. Burnt and burnt. בחמה. Burnt in the... בחמה. The sun. Yes, but... burnt in the sun. You can say, it's the heat, okay? But it's the sun. It's another word for the sun. חמה, it's another word for שמש. אני מבין, תודה. אוקיי. אניה? סליחה, יש לי שאלה. כן. סליחה. המילה סלע. סלע? רוק. סלע, רוק. זה יותר גדול מאבן או מאבן יותר גדול? לא. אבן יכולה להיות גם... כל סלע הוא אבן. אוקיי. כל סלע הוא אבן. אבל כשאת מתכוונת לסלע, אז הוא יהיה קצת יותר גדול. כן? הגודל שלו יהיה... כן, הגודל שלו יהיה... Even in English, most people don't know. Stone is smaller than a rock.
Okay. Or boulder. Okay, so that's what I'm trying to determine. What's a boulder and what's a rock here? The Eben, Eben, Ba'anglit. Eben, it's a stone. Okay. Sela is okay. The rock, okay? Okay. Got it, thank you. You're very welcome. Oh, the Hamila, Oto Devar Shemesh. Maze? Chama. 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 Okay. Okay. Agav, Chama, Chama, it's mother in law too. Ma? Chama. Chama, it's mother in law too. Gamlet. No, geese. Maze geese. No. Brother-in-law. Brother-in-law. Right. Brother-in-law. Okay. Okay. So, Anya, תרגמי לנו בבקשה, או שאת קוראת עכשיו, מה אני כבר לא יודע. אני קוראת. קוראת, בבקשה. ומתחת לאספלט. אספלט. אוקיי. ומתחת לאספלט. לבנייני הרעבות. רעבה. הרעבה, לבנייני הרעבה, מסתתרת המולדת. כן. בישנית וענבה. פרפקט. קרינה, תרגמי לנו. And underneath the asphalt, buildings, I'm not sure what ha-ra-o-va is. Ra-va. Showrooms. Showrooms. So would that be from Roe? And then a little difference? It's from the Lirot, yes, but it's okay. Ra-va. It's, yeah, it's, you're showing it. Yeah, can. Mm. Mistateret. I'm actually not sure what the next two mean. Mistateret, it's hidden. Hidden. Hamuledet. Hamuledet. Motherland. Homeland. Okay. The homeland. Hidden, homeland. Toda. Yes. Hidden is the homeland. Shy. Right. And Anilo Yodat. Humble. Shy and humble. Humble. Anava ve'anav, it's humble. Pashut. Okay? David, בוא תקרא לנו. קום. וכרמי. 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 מאיפה? וכרמי. אוקיי, אוקיי. וכרמי עצי הזית. הזית. ומסתור. מסתור. ומסתור המעיין. המעיין. מעיין. כן. עוד שומרים על הלומה. כן. והלומנו. חלומנו הישן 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 וגגות יערה וגרה תוכל לתרגם לנו? יערה? לא, אין תגובה שם. מרצ'ים? Yes, so Carmei, אני לא בטוח מה זה. Vineyards. Vineyards, right. So vineyards of olive trees. Right. ומסתור. אין לי מושג מה זה. Hiding, the hiding place. Hiding. I think we had it already. Hiding. Hamayan. It also was somewhere. Hiding place of the spring. Hiding place of the spring.
Okay. Ot Shomrim, we are still keeping right. Al Haloma on a dream. Right. A dream. Yeah. The Halomnu. And Halomenu, and we were dreaming. And our dream, and our old dream. Because Hayashan, okay. Old. Hayashan is old, our old dream. Okay. Okay. All right. Dafta, boy, tikri. Ken. Ve gagot udamim. Odmin. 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 Al har ve yeladim al ha shefel filim. Shpilim. Shpilim. Tishmeri al ha-shinaim. Yeah, Ken. במקום במקום שבו הלכנו הלכנו כן הלכנו עם הגור עם חגור עם חגור עם חגור אוקיי עם חגור ותרמילים מצוין דוריס תשלימי And the red roofs on the mountain and the children on the sidewalks in the place that we walked. It's not a sidewalks, it's a path. Path. Yes. On the place that on which we walked on Chagor's belt. Right. Chagorah. Yeah. Backpacks. Right. A belt. Chagor, it's more like a I don't know the word. Strap. It's more like a vest. It's a military vest, okay? So when you say chagor in Hebrew, you mean to say the vest, the military vest that you are walking like a soldier in the mountains, okay? Okay, it's about time to hear it. Hope you enjoy it. ומבית הלך בארץ בתרמיל ובמקל ובוודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה היא תקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה זאת אכן אותה הארץ, זאת אותה האדמה, ואותה פיסת הסלע הנצרבת בחמה. ומתחת לאספלט, לבנייני הרעבה, מסתתרת המולדת, בישנית וענבה. ולהתהלך בארץ בתרמיל ובמקל ובוודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה היא תקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה הזית ומסתור המעיין עוד שומרים על חלומה וחלומנו הישן וגגות עודמים על הר וילדים על השבילים במקום ש...
ישראל יחכו אותך דרכיה של הארץ הטובה בתרמילו ומקל ובדי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל ותלך בארץ יפה Yeah. Yeah, Chamud. Chamud. One of the best you ever put out there on, the, on the classes. I like, I knew, I have to, it's like, honey, one of the best. Zif, apa yachol lasim link b'chat? Bevaday. Bevaday. ומי הוא הגבר העצלן עם בלגן? השולחן. החליפה? קודם כל, המילים נמצאות פה, והשיר, נמצא פה. דיב? כן. דיב? השיר את זה, שמעת לי? Sounds to me? כן, נשמע לי. כמו ה... נשמע לי. רגע. נשמע לי. נשמע לי, כמו ה... קבוצה... הכל אובר הביבי. נכיר אותו? זאת להקה צבאית, שנקראת להקת פיקוד צפון, כי... יש הלהקות, הלהקות הצבאיות שהיו הלהקות מהצבא התחלקו לפי אזורים. היה להקת פיקוד דרום, להקת פיקוד מרכז, להקת פיקוד צפון. אוקיי? זה להקת פיקוד צפון. לזמר, על סולן, קוראים לו יהודה אליאס. אני פגשתי אותו כשאני הייתי חייל, וזה בעצם השיר היחיד שמזוהה איתו. זה השיר שעשה לו את הקריירה, אבל בזה זה נגמר, הוא לא המשיך יותר להקליט שירים. הוא עשה עוד מחזמר פה ושם, הוא השתתף באיזה מחזמר, אבל רק את השיר הזה זוכרים לו. יש לו צבע של שירה ממש כמו יורם גאון. מי שמכיר את יורם גאון, אז יהודה אליאס מאוד דומה בשירה שלו ליורם גאון. אני לא מבינה. לא מבינה? לא. מה לא הבנת? מה אתה אומר? אני לא מבינה. אני מבינה. מאיזה מקום לא הבנת? הכל. מה שאתה אומר? אמרת שזה נשמע לך כמו... להקת הכל עובר חביבי. כן. אז אמרתי שלא. לא? זה לא להקת הכל עובר חביבי, זה להקה צבאית, שנקראת פיקוד צפון. השם של הלהקה, הוא פיקוד צפון. הסולן, the singer was יהודה אליאס, and this is the only song he published with his voice. Okay. And his voice is very similar to Yoram Gaon. Okay. Sounds Ziv, almost the same. Ziv, זה חלק שסרט או... לא, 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 זה רק קליפ. Okay. זה רק קליפ.
רק ליפ. אוקיי? טוב, אני אתחייב לכם את שיר על חייל שמדבר על אבן שאין לה הופכים. אני שומע שוב ברגעי השלווה את ג'ניס ג'פלין שרה בלוז ישן על בובי מגי רביעה קאמרית מנגנת מוזיקה צלולה מעבירה בשוב אותן צמרמורות עונג ידועות אבל אני חייל ואל תבכי לי ילדה אבל אני חייל ואל תבכי לי ילדה אני חייל ואל תבכי לי ילדה אבל אני חייל ואל תבכי לי ילדה אני מוסיף ללכת מוסיף בשביל הצער מושך במעלה הדורות רב אחת חתים מעלי ציפורים דודות חופשיות והרוח במרחבים כמו קורת אגב אני חייל ואל תבכי לי ילדה אבל אני חייל ואל תבכי לי ילדה כי אני חייל ואל תבכי לי ילדה אבל אני חייל ואל תבכי לי ילדה אהבתי רגעי זיכרונות וגגועים טרופים על השולחן סיפורים של צ'כוב כאבן שאין לה הופכים כי אני הוא אדם המחופש לחייל כפות בכתונת משוגעים אז בכי לי ילדה על רגעי הבדידות ובכי לי ילדה לציפיות על השנים ובכי על שני לבבות אוהבים ורחוקים סיפורים של צ'כוב כאבן שאין לה הופכים כי אני הוא אדם המחופש לחייל כפות בכתונת משוגעים אז בכי לי ילדה על רגעי הבדידות ובכי לי ילדה לציפיות על השנים ובכי על שני לבבות אוהבים ורחוקים אני שומע שוב ברגעי השלווה את ג'ני ג'פלין שרה בלוז ישן על בובי מגי רביעה קאמרית מנגנת מוזיקה צלולה מעבירה בשוב אותן צמרמורות עונג ידועות אבל אני חייל ואל תבכי לי ילדה אבל אני חייל ואל תבכי לי ילדה אני חייל אל תבכי לי ילדה
טוב, יספיק לי עכשיו. כן, Why is Shlomo spelled differently in English than in Hebrew? Like, there is no Vav. על מה את מדברת? The spelling. Shlomo ארצי. כי זה בתנך, זה בא מה... אה, למה כותבים Shlomo בלי Vav? כן. Yeah, and in English it's with O, like S-H, L-O. שלומו, yeah. את שואלת למה לא כותבים שלומו ככה? רגע. איך את רוצה לכתוב שלומו? ככה? אני לא מבין. I don't know because I know someone... ככה לכתוב שלומו? או ככה? מה, יש מה שנקרא בעברית כתיב חסר. אפשר לכתוב, כן, זה באנגלית, כותבים ככה שלמה, זה ברור. אבל יש בעברית מה שנקרא כתיב חסר וכתיב מלא. בדרך כלל כותבים עם כתיב חסר. יש הרבה מילים שכותבים בכתיב חסר וזה בסדר. במיוחד עם וו, כי אבל אז יש ניקוד, אבל אז אם יהיה ניקוד, הוא ישלים את הכתיב החסר. אז אם כתוב שלמה ככה, זה אומר שהלמד תהיה תהיה בלי וו, בלי, לא יהיה וו אחרי הלמד, וזה עדיין יהיה לא, שלמה. לא הבנתי. אוקיי. יש בעברית מושג שנקרא כתיב חסר. זאת אומרת, כותבים בצורה חסרה. לא עם כל האותיות. יש הרבה מילים בעברית שלא כותבים את כל האותיות. למשל, בוקר... אפשר לכתוב בוקר גם ככה עם כתיב חסר. אולי בוקר זה לא הדוגמה הכי טובה, אבל יש הרבה מילים בעברית שכותבים אותם בלי כל המילים, בלי כל האותיות. והאותיות, איזה אותיות מחסירים? Like כל. את אלה שאתה משתמש בהם בהגייה. כמו שיש פה את ה-O. A, E, I, O, U באנגלית, נכון? זה האותיות שאתה מבטא את הצורה של איך האותיות יישמעו. A-O-U-A-E, נכון? ואולס. אז אותו דבר גם בעברית. אז את הוואולס מחסירים. מתוך הבנה שאתה תוכל להבין מה כתוב. בתנ"ך זה מאוד נפוץ. כאילו, הרבה מילים לא כותבים אותם עד הסוף. לא עם האותיות, עם הוואולס, רק עם הוואולס, A-O-U-A-E. אוקיי. בעברית זה יהיה עם... יש מצב שאתה לא תראה את האותיות של א', ו', י', ה'. יכול להיות שיהיו מילים שלא תראה את האותיות האלה. אז זה לא שגיאה לכתוב את זה בכתיב חסר. אולי פעם נעשה שיעור על מילים כאלה שהם בכתיב חסר באמת. I'm not sure if I understand the question, but in Hebrew, חולם is used. חולם, I-N-O sound. מה?
Vav. Vav. That's not an I, that's a Vav. יפה, אז זה יהיה חולם חסר. זאת אומרת, יהיה בלי וב. בלי וב. בסדר? בבא. טוב, אני מבין שאני לוקח אתכם למעמקים בתוך השפה, אבל לא צריך... לא צריך להיכנס לרזולוציות כל כך כבדות, כי אחרי זה... כי זה לא מתאים כרגע לרמה, לא מתאים כרגע למקום שאנחנו נמצאים בו. אז אמנם אני נותן, אני מנסה לתת קצת יותר ממה ש, מה שאפשר, אבל במקרה הזה פשוט להבין את הרעיון, זה הכל, לא להיכנס לאוי, אז עכשיו, עכשיו איזה מילים באמת לא צריך תבב, איזה מילים כן צריך תבב, לא להיכנס לעומקים האלה, לא להיכנס לרזולוציה הזאת. זה בסדר, זה בסדר, כמו שאנחנו, זה בסדר. אני ישן עכשיו. אה, לילה טוב. לילה טוב, דייב. זיו, that was a very challenging class. I really liked it. Very challenging. אני יכול רק להשתדל, אבל הנה, אתה רואה, דוריס יכולה להבין הכל, אבל דפנה לא מבינה הכל, ואז אני בבעיה. אני צריך לעשות קומפרומיס. אני צריך לעשות קומפרומיס. לא הבנתי את הכל, אבל הרבה. אז כן. טוב, אבל זה... זה קשה, קשה מאוד. כן, אני מבין, אני צריך לעשות אבל קומפרומייס בין מה ש... גם כדי לקדם אתכם, וגם כדי להסביר לאלה שעדיין לא נמצאים במקום, לא נמצאים בשלב הזה. לפעמים צריך שיש לנו אתגר, נכון? אז בלי אתגר, כן. זה לא מעניין. בסדר, בכל מקרה, יש לנו, יש שני דברים שהם... יושבים אצלי אחד מכל צד. הדבר הראשון זה הפירוש של המילים. כל שיעור אני אנסה לתת לפחות מילה אחת עם הפירוש שלה. כמו שדיברנו על אגדה. זוכרים? כמו שדיברנו פעם אחת על אגדה. אז זה המסלול הראשון. המסלול השני זה יהיה מטבעות לשון. זאת אומרת, צירופים של מילים, בצורה מסוימת שמשתמשים בהם בתוך השפה המדוברת. אז יכול להיות, עכשיו נתתי דוגמה עם כמה סעיפים. אז האבן יכולה להיות גם אבן שואבת, אבן בוחן, אבן נגף ואבן שאין לה הופכין. אבל לא כל מטבע לשון יש לו ארבע פירושים. יש מטבעות לשון שיש לו פירוש אחד וזהו. בסדר? אז היום זה במקרה יצא ככה שהאבן הזאת תפסה לנו נפח. שהיא, כן? בסדר. שנהיה בריאים, זה מה שחשוב. כל היתר נסתדר. תודה רבה לכם. תודה רבה. להתראות. ביי לכולם. תודה, זיו. ביי ביי. ביי ביי.